בנושא אחר, אתה מספר לנו על אירוע יוצא דופן שקצת חמק מתחת לרדאר, אוניית נוסעים ישראלית שחילצה אזרחים טורקיים בלב ים. כן, שים לב, אתה יודע, מעניין מה הטורקים יגידו על זה, כי אנחנו יודעים בדיוק את כל הדעות וההקצנה והפרו-פלסטיניות המאוד ברורה מצד ארדואן, וכל מה שאנחנו שומעים והאיומים על מדינת ישראל, אבל אונייה של מנו ספנות, בזמן שהיא נמצאת באוניית שייט לחלוטין, ליד חופי יוון, פתאום רסקין מקבלים אותות מצוקה וקריאה של איזושהי סירה של אזרחים טורקים שמתחילה לטבוע בים. יש שם איזושהי בעיה מסוימת באונייה, ולכן אוניית המנו ספנות, הרויאל איריס, בעצם מפטרלת כ3 שעות, שתבין, נופשים, נמצאים, מבינים שקורה משהו, ובעצם הקפטן והאונייה הישראלית הזו מצליחה לסייע, מצליחה למצוא את אותם אזרחים טורקים, ובעצם אנחנו רואים כאן שאם רוצים, יכולים, עוזרים, ואולי הטורקים ילמדו משהו מאיתנו במה שקשור לעזרה הדדית. שוב אנחנו מוכיחים את עצמנו, בטח לכל מה שקשור בטורקיה.